כמו ערים רבות אחרות, ראש העין החליטה למתג את עצמה מחדש, הגדירה את עצמה כעיר המוזיקה. הרבה כסף הושקע במיתוג הזה, כולל הקמת קונסרבטוריום בעיר, אבל למי שמביא את המוזיקה לעיר, זאת אומרת, מורים למוזיקה, דאגו טיפה פחות. עכשיו הם מבקשים, המורים, לקבל את הזכויות שלהם. לילי בן עמי מגישת הפינה החברתית בתוכנית. שלום לילי. שלום. עידית קרימולובסקי שופן, מנצחת ומורה לזמרה, המלמדת בראש העין. שלום עידית. שלום רב. נאמר כבר, לא, את לא ממשפחת שופן. לא. חבל. אני בזמן פעם ניגנתי שופן, אבל זה לא מה שזה נשמע. גם חברת הוועד. חברת הוועד של המוזיקאים של ראש העין. אכן. סיכום המנהלים המסורתי שלנו, מה קרה שם? אז כמו שאתה אמרת, ראש העין ממתגת את עצמה כעיר המוזיקה, היא משקיעה עשרות מיליוני שקלים, טיילת צלילי המוזיקה, גנים מנגנים, בתי ספר מנגנים, השלטים בראש העין עם תווי נגינה וכן הלאה. והאבן השואבת של כל התרבות והעשייה הנפלאה הזאת, מדובר בעשייה שיש לה שם בינלאומי, הם זוכים בפרסים, משלחות וכן הלאה. האבן השואבת זה אותם מורים ומורות למוזיקה מהשורה הראשונה שנמצאים בראש העין, עושים עבודה מקצועית ומסורה. אותם מורים, כבר רובם ותיקים בקונסרבטוריון שקיים כ-20 שנה, בעצם התאגדו והם דורשים העסקה הוגנת, הם דורשים שכר גלובלי, דורשים באוגוסט למשל, הם לא מקבלים שכר, הם מועסקים באמצעות גוף מתווך כמורי קבלן, באמצעות החברה העירונית של ראש העין, הם לא מקבלים תשלום על שעות הכנה, זה הגיע למצב שהמורים באמת התאגדו והם עכשיו במשא ומתן, דורשים שיפור של התנאים. כמה שנים את מלמדת שם? אני מלמדת שם קרוב ל-15 שנים, וקולגות שלי מלמדים שם 20 פלוס שנים, מיום היווסדו של הקונסרבטוריון, שהתחיל כקונסרבטוריון שכונתי, הפך להיות קונסרבטוריון עירוני, והיום הוא קונסרבטוריון ברמה בינלאומית, שמשתף פעולה עם כוחות גם בארץ וגם בחו"ל. אז רגע, כדי שזה לא יהיה אייטם רק שלילי, מה זאת אומרת קונסרבטוריון ברמה בינלאומית? ספרי לי על ההישגים. תראה, המוזיקאים שלנו קודם כל נוסעים מדי שנה עם משלחות של נערים ונערות, בין אם זה באנסמבל קולי שאני מנהלת ובין אם זה בהרכבים קהיליים, נוסעים לחו"ל, עושים שם קונצרטים, מביאים בשורה של מוזיקה ברמה מאוד גבוהה, קושרים קשרים עם מוזיקאים בערים שונות שראש העין מקושרת אליהן, מביאים תורמים שיבואו ויתרמו למוסדות בראש העין. כמה ילדים מקבלים חינוך מוזיקלי בקונסרבטוריון הזה? במרכז עד היום היו כ-350 ילדים, מכיוון שהמרכז היה במקום קטן, בעל יכולת קיבולת מאוד קטנה, עם 6 חדרי אימון בסך הכל, ולכן לא יכולנו להגדיל את התפוצה. אבל היום, מספטמבר האחרון, שבו עברנו למרכז חדיש, עם כל הציוד והאפשרויות שלנו גדלו, המקום כבר התחיל לגדול. 350 השנה תלמידים. התחילה עם כמעט 400 תלמידים, וזו רק ההתחלה. תגידי עכשיו, ועדיין 15 שנה את עובדת, ויש כאלה אמרת 20 ו-30, וכל אוגוסט מפטרים אותך? נכון, הפיטורים הם פיקטיביים, כי למעשה אתה כביכול מקבל תלוש, אבל מישהו מורה חדש, מורה ללא שנים מאחוריו, ללא ימי חופשה, לא משתכר באוגוסט, אין לו משכורת באוגוסט. מורים שיותר ותיקים וצברו ימי חופשה נאלצים להשתמש בימי החופשה שלהם באוגוסט ולצאת לחופשה כפויה. אך אינם מקבלים משכורת באוגוסט. ואז הם שווים בספטמבר ומתחילים להניע את הגלגל מחדש. מי שיש לו כבר פרסטיג'ה, נרשמים אליו תלמידים. מי שאין לו כל כך פרסטיג'ה, מתחיל לבנות לאט לאט את הכיתה שלו, ולמעשה גם חלק מספטמבר הוא לא מקבל משכורת כמו שצריך. וחוץ מהעניין הזה של השכר באוגוסט, מה עוד? לילי כבר קצת נתנה סקירה, אבל ספרי לי את זה מהזווית שלך. מה עוד תראה, אין בכלל... שונה בינך לבין עובד מן המניין? לא, אנחנו כולנו מן המניין, אבל אין פה הגדרת שכר שהיא תקנית. שדרך אגב היא לא רק בקונסרבטוריון שלנו, יש עוד קונסרבטוריונים שמאוד מאוד סובלים מהעניין הזה. אין הגדרת שכר, ולכן השכר הוא גם שעתי, גם מאוד נמוך. קולגות שלי שעובדים כבר קרוב ל2 עשורים, מרוויחים שכר של 55 שקלים לשעה, שזה ביזיון. היום כל סטודנט, עוד לפני שיש לו תואר, מרוויח יותר. כמובן אין שכר באוגוסט, אין משכורת או תוספת על ניהול הרכבים ייצוגיים, על שעות אדמיניסטרציה שאנחנו עושים מעבר לשעה הספציפית. הכנה, יחסי ציבור, הבאת פרויקטים מיוחדים שלשמם אנחנו שליחה לתחרויות. זה אותם 50 שקל לשעה שנמדדים רק לפי הזמן שאת שם. יפה מאוד, אתה מקבל רק פר השעה שאתה נמצא שם. אז בסוף כמה אתה לוקח הביתה? בערך?
זה תלוי, יש כאלה, תשמע, אני כבר עשיתי לי כיתה יפה, ואני גם מנצחת על האנסמבל שאותו הקמתי ב-2008. רגע, השכר שלך תלוי גם בכיתה, כמה תלמידים את מושכת? לא, בהרכב, כשיש הרכב ייצוגי, אז גם יש קריטריון, יש הרכב קטן, הרכב בינוני, הרכב גדול, אבל הרכב ייצוגי יש לו תעריף, שגם הוא תעריף נמוך, וגם אותו אנחנו מבקשים לשנות. זאת אומרת, אנחנו מבקשים לחשב ותק שלא חושב עד היום, אנשים עובדים 20 שנה ואין להם אפילו שנה אחת של ותק. זאת אומרת, השכר לא עולה על פי ותק. אנחנו מבקשים להכניס... גם לא עודכן כל השנים. לא עודכן כל השנים. אנחנו מבקשים להכניס את עניין התארים. אדם שיש לו תואר ראשון, תואר שני, אדם שיש לו הישגים מוזיקליים, שהם לא בהכרח תואר, אלא הם הישגים שאתה יודע, שהוא צבר אותם. קיצור, להצטרף לעולם הנאור, נכון. לעולם המוזיקה הנאור. נכון. לילי, איך המכניזם מול העירייה? אז באמת ב8 חודשים האחרונים הם ככה במשא ומתן, שבדרך היו 2 שביתות ואפילו פעם אחת הם עשו הפגנה מוזיקלית מחוץ לבניין העירייה, הגיעו המורים, עשו להם קונצרט ככה מחוץ לישיבה, כן, ואז מה עשה ראש העיר? הזמין אותם פנימה וביקש מהם לנגן לפני חברות וחברי המועצה. זה קרה... זה ראש עיר חדש בראש העין, נכון, ואני רק רוצה לציין, שלום בן משה הוא שמו, ואנחנו הגענו להפגנה המוזיקלית ביום שבו המועצה הכריזה על התקציב לשנה הנוכחית, שאנחנו ידענו שבתוך התקציב הזה לא ייכנס ההסכם, ועל כן עשינו הפגנה. אז הנה בדיוק אני אקריא את תגובת עיריית ראש העין. המשא ומתן עם המורים למוזיקה נמצא בימים אלה בעיצומו, קרוב מאוד לפתרון. העירייה מאמינה שחשוב לעגן את זכויות עובדי המרכז למוזיקה במסגרת הסכם הוגן לשני הצדדים. חשוב לזכור שכל הסכם שהעירייה מבקשת לקדם חייב את אישור משרד האוצר ומשרד הפנים. מדובר פה בכסף ציבורי ולא בכסף פרטי, רחמנא ליצלן. קודם כל, שלום בן משה, אם הוא ראש עיר חדש, יש לך הזדמנות באמת לעשות את המעשה הנכון, יעלה כמה לירות, יעלה, אבל אין סיבה להפלות מורים למוזיקה, נכון? נכון, ראוי לתת להם שכר גלובלי, 12 חודשים בשנה, הסכם קיבוצי, מסלולי קידום. היום הדברים האלה לא קיימים, השכר הוא שעתי, באוגוסט אין שכר, זה שהם פודים את ימי החופשה, זה אומר שבעצם אין להם שכר, אין שום מסלולי קידום, ובעצם, בוא נגיד את זה בתכלס, מורחים אותם כבר למעלה משנתיים, המורים האלה מאוגדים, יש להם ועד, ועד היום לא הגיעו לפתרון, ואילו ראש העיר לא מצא לנכון לשבת איתם, ולו פעם אחת, אותה פעם שהוא קרא להם להיכנס ולנגן לפניו ולפני חברי המועצה, זאת לא ישיבה. ליצני החצר, היינו ליצני החצר לשעה קלה. זה לא משא ומתן. חשוב לציין שאנחנו מיוצגים על ידי ארגון מען, שבזכותו בכלל דיברו איתנו, כי לפני 3 שנים פנינו לראשונה, ואף אחד לא שאל למכתבנו, אבל ברגע שהתאגדנו בארגון, לפני 2 החל המסע. אנחנו איתכם ונמשיך לעקוב. בהצלחה, תודה רבה. תודה לך.